צא מהפריים, אני אכניס אותך, אני אעשה את זה דרמטי. אני מלך הפתיחים, שתבין. שתבין. אתה בחוץ. בחוץ? כן. יש לנו? כן. התחלנו? אוקיי. לפני... אתה לא תנהל אותי, אני נכנסתי לבד. אף אחד לא ינהל אותי פה. בבקשה, הנה, הצגתי את עצמי. עכשיו תציג אותי עוד פעם, אין בעיה. קדימה. וואי, לפני הרבה זמן אשתי אמרה לי, אשתי יצאה למסעדה עם חברים וזה, והיא אמרה, תקשיב, היינו במסעדה ליד הבית, מסעדה איטלקית, אתה חייב לבוא, יש שם קינוח, כאילו לימון, משהו כאילו מפגר, שאתה חייב לטעום, והלכנו למסעדה הזאת, ובאמת היה קינוח לימון כאילו מטורף, ומסעדה באמת טובה, וכמה זמן אחרי זה, באמת חצי שנה אחרי זה, אני מקבל הודעה באינסטגרם, מאיזה מישהו ששואל אותי על איזשהו משהו בהתמודדות על הפרעות קשב, והשם שלו צלצל לי קצת מוכר. עשיתי גוגל, ואני פתאום רואה שזה הבעלים של אותה מסעדה. עכשיו, אני לא פרייר. אני הבאתי אותו לפה להכין את הקינוח. וזה הולך להיות פרק פודקאסט מאוד לא שגרתי. אם אתם עכשיו בספוטיפיי ומאזינים, אז אולי תחכו, למתי שלא תלמדו. הנה אני, לא צריך להציג אותי. האורח שלי היום. אני פה. בנצי ארבל. אחד המסעדנים, הוא פה. אני פה. יש לו הפרעת קשב למי שלא שם לב. אחד המסעדנים בעיניי הטובים ומהאחרונים האותנטיים שנשארו בתל אביב. אין עלינו. אין עליך. עלינו. בעלים של כמה מסעדות בתל אביב, כפר עמיות אברנה, מצליחן, האוכל הכי טעים שיש, הוא שילם לי 5,000 שקל עליי להשתתף בפרק, סתם. ושוטף 120. ושוטף 120, והוא בא לפה כי אני רעב, והוא רוצה לדבר על הפרעות קשב, סתם הוא לא, אבל אנחנו הולכים לדבר, אז ברוכים הבאים לאחד הפרקים אולי הכי לא שגרתיים שאני אי פעם אעשה בפודקאסט, נפש וריכוז, בנצי ארבל, בואו נצא לדרך. בנצי, אנחנו בעצם עושים פה איזה קונספט לפיילוט לתוכנית בישול שאתה רוצה לקרוא לה? כאילו אנחנו עושים כאילו טייק על שום פלפל שמן זית, רק של שני אשכנזים. בדיוק. אז אנחנו בובס. אוקיי, בובס. מה עוד היה? בובס. משהו ושינצה תירס. ושינצה תירס, כן, אבל אנחנו גדלנו בבתים בלי תבלינים. נכון. תבלינים זה מילה גסה. תבלינים זה מילה גסה בבתים אשכנזים. כן, ממש. בואו נגיד תימני פעם. יש לי תימניה, מותר לי, כן? הכל טוב, חבר'ה. נחתוך, כן. אז תוך כדי שאנחנו הולכים לדבר על הפרעות קשב, אנחנו הולכים להכין שתי מנות, קינוח ומנה עיקרית. את הזה, נכון. יואו, איזה קטע, יש פה את כל הדברים. בדיוק, יש לנו פה את כל המצרכים. איזה עולם. אז אנחנו נתחיל בקינוח. כמה צירופי מקרים. בדיוק, ותוך כדי אנחנו הולכים קצת לדבר. אז ביקשת ממני להביא פותחן. נכון, ושכחת. וזה היה ברור שאני אשכח, אז אין פותחן, אז אנחנו פשוט נשבור את זה איכשהו. נצטרך לשבור את זה איכשהו, נכון. אז אתה רוצה להתחיל בקינוח? כן, אנחנו נתחיל בקינוח. ואתה תשאל שאלות בינתיים. בדיוק. קינוח לימון. ואני אגש לפריים. השאלה הראשונה היא מה אתה צריך, איזה כלים אתה צריך. אתה צריך קערה, אני מניח. אתה צריך לחמם פה משהו? לקינוח לא צריך כלום, צריך מיקסינג בול. בבקשה. מקווה שיש לך פה מספיק. בבקשה, בוא נוציא הכל ואז נראה מה אנחנו צריכים, מה לנו לתכנון. תוך כדי, תרגיש בנוח להסתובב במטבח, תוך כדי אני אשאל קצת שאלות, מה בעצם מביא אותך לעולמות של המטבח? כי אני אגיד לך, אני בעולמות של ההפרעת קשב, יש לי הרבה מאוד רעש בראש. אז בנים היחידים שיש לי שקט, זה כשאני נמצא כאן. במטבח. כשאתה מבשל ליטרלי. כשאני ליטרלי מבשל. בסדר. אתה מבין אבל שההבדל בין לבשל לבין מסעדה וכאילו תאומי. אחד אני כבר בקושי מבשל. אוקיי. כאילו, אתה יודע, ככל שאתה יותר גודל יותר, אתה מתרחיק יותר מה... מה אתה מחפש? מה חיפשתי או מה מצאתי. אוקיי, גם וגם. אני מחפש משהו לפתוח את ה... אז אני אדאג לפתיחה של זה. אז בגדול אני כבר לא מבשל. אז החלק דווקא התרפטי בסיפור הזה, כן, אני איתך. אז דווקא החלק התרפטי במסעדנות הוא נעלם לי, כאילו שזה הבישול. והחלק הכי קשה
שזה הניהול. הפרעות קשב. לא, זה גם לא הניהול, זה עניין הסרוויס, כי מה קורה בסרוויס? רעש? לא רק, זה כאילו בסרוויס זה בעצם כל החלונות פתוחים, כאילו אתה מראש זה לא מותאם לנו, אתה מבין? זה לא מותאם לאנשים עם הפרעות קשב. עכשיו אני, כמות הרטלין שהתחלתי לקחת בשנים האחרונות, כשאני, כאילו מאז שכבר גדלתי וכבר הרבה מסעדות והרבה זה לא יצא. זה לא יצא ככה. לא יצא. אני צריך חור גדול יותר. נכון, מה שכן, אם תעשה חור גם למטה, אוקיי, בסדר. חור למטה זה רעיון טוב, תאמת. כן, מה יכול להיות? לא, תעשה חור אחי, זה לא ישפר כל כך מהר. לא ישפר כל כך מהר? לא יודע, נעשה ככה. וואו. אבל זה עדיין לא. זר ליד. קיצור, אז מה שקורה זה, שבעצם דווקא בשנים האחרונות, בשביל בכלל לנהל את כל הדבר הזה, כמות הרטלין שאני לוקח, אני כאילו אף פעם לא הגעתי לשיא של המרשם שלי, ואחר אני לוקח 5 כדורים ביום, של 10 מיליגרם, אני לא יכול לדבר ולעשות פו. תעשה. בטח זה נראה, טוב. קיצור, אז מה שקורה זה, צריך לפתוח את זה יותר. אני אפתח את זה יותר, תבינו. הכל בזה, תבינו. כמו דניאל מורס. בקיצור, אז מה שקורה זה, שהחלק הכי קשה בהפרעת קשב, אני פוגש אותו 1000 פעמים ביום, וזה לעשות כמה דברים במקביל. ואתם בפו. פו? לא עובד? לא, הוא קר מדי, אבל בסדר, אנחנו נדפוק על עבוד. אנחנו נדפוק על עבוד, כן. בכל מקרה, אז מה שקורה, אז זהו, אז ה-ADHD שלי, הוא כאילו כבר, אתה יודע, הוא יוצא מפרופורציות, והוא כבר נהיה ממש גדול, ואז מה שגיליתי זה שהוא כאילו חוזר להיות יעיל. אתה מבין? כי קצת הפרעת קשב, כי אתה לא יעיל. מלא הפרעת קשב, אתה נהיה עוד פעם יעיל בתחום הזה של ליצור והליזום והלקפוץ בין דברים. כי אתה נמצא בתוך אירוע, מה שנקרא. כן, אבל כאילו, תראה, בסוף פתחתי ב5 שנים מאז הקורונה, פתחתי בגדול 4 עסקים, 4 מקומות, שזה כאילו הספק, גם הספק למישהו בלי הפרעת קשב מטורף, אבל כאילו עם הפרעת קשב, זה יכול להיראות כאילו אפילו וואי, איך הוא מצליח. סור אמר גם היה שלך, נכון? נכון, סור אמר גם. אנחנו רוצים להתחתן שם. התחתנתם שם? לא, התחתנו אני בקומה התחתנתי הדתית. שם. אני התחתנתי שם. בסדר, הקומבינות עם הבעלים. בדיוק. אז מה שקורה זה שבעצם אני, בשנים האחרונות, אני התחלתי להתעסק יותר בהפרעת קשב שלי, והבנתי שההפרעת קשב, כשאתה בפריזמה רחבה, היא עושה לך מעולה, אבל כשאתה צריך עוד פעם להיות בפריזמה צרה, זאת אומרת, ירדתי, היה לנו כבר 4 מקומות פעילים, ואז סגרנו אחד, כי היה לנו איזושהי בעיה עם הבעלים של הנכס, ומצאתי את עצמי שב3 מקומות, יותר קשה לי מלהיות על 4. וואלה. כן, כי ב4, כאילו, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, ואני קופץ ממקום למקום, והכל טיל. ואז כשאתה, כאילו, מתכנס, המיקוד האחד הזה, ההפרעת קשב, כאילו, גומרת עליך. השקט, דווקא כששקט, בול. הכי רועש לך. בול. אז זה קטע שגם, הבנתי רק בשנים האחרונות, אז אני דווקא ממליץ, יש הרבה אנשים שההפרעה היא כאילו מגבילה אותם, אז... אתה אומר להפך, תעשו. תעשו כמה שיותר, באמת תעשו כמה שיותר, גם תקשיבו לעצמכם כמובן, אבל אם אתם מרגישים שאתם יכולים לעשות עוד, כנראה שאתם יכולים לעשות עוד, אז כאילו בקטע הזה, לכו על זה, רק תמצאו את השותפים הנכונים לעשות איתם, כי לבד... טוב, אתה גם מכיר את זה, אתה רואה, אתה לא יכול לארוז הרי בלי אשתך. אז כאילו, אם יש לכם הפרעת קשב, תמצאו את האנשים הנכונים לעשות איתם, ודווקא את הקטע הזה, כאילו של הפרעת קשב, תעופו על עצמכם והכל יהיה פיקס. מתי אובחנת? ההורים שלי התחילו לייבא רטלין בשנת 90. מה זאת אומרת לייבא? אז לא היה רטלין בארץ. אוקיי. ואני ואח שלי הובחנו בשנת 90. אני הייתי בן 5 ואח שלי בן 6. אוקיי. אז ההורים שלי בעצם ייבאו בשבילנו, היה להם אישור ממשרד הבריאות לעשות ייבוא אישי. די. כן, אז עד, אני חושב, שנת 93 או שנת 94, הם היו מייבאים בעצמם, דרך, כאילו משרד הבריאות היה מאשר את זה, וההורים שהם מייבאים, משלמים לכל התהליך, ובעצם מאז אני עם רטלין. זה גדול. כן, ואני כבר לא יודע מה זה החיים בלי רטלין, ואפרופו כשדיברתי איתך אז, שהתייעצתי איתך, אז בסוף גם הלכתי למכון תמיר, דיברתי שם עם איזה דוד, אחלה גבר, ובסוף די הבנו שאולי זה תהליך קצת מורכב וקשה מדי לעשות הגמילה מרטלין בנקודה שאני נמצא בה. כי בגלל שאני כל החיים עם זה, אני לא יודע,
זה הכי ארוך, זה נס החלב המרוכז. ממש. אני לא יודע, יכול להיות שיש... זה מטפטף ומטפטף ומטפטף, ואני אומר, וואי, מתי זה ייגמר? ליטרלי פרח עולה. ואני מנסה כזה להיות בזה, כאילו, זה כמו בקטשופ שכתוב עשוי מ-5,555 עגבניות, אחי, יש פה ליטרלי, 4 פרות. כל רמת הגולן יש פה, פרות מרמת הגולן, כולם בפנים. טוב, בוא, פשוט... כן, אתה חושב שיש לנו פה מספיק חלב מרוכז? בטוח, נו מה, מתכון אחרי זה, אני אגיד לך מה, אני אחזיק עכשיו? לא עניין של להחזיק, זה כאילו כמו ב-frats, fraternities, איך שאומרים את זה, שיש משחקים כאלה שמישהו צריך להחזיק את זה, להחזיק משהו. לא מפריע לי להחזיק את זה, מה זה, כי אתה מדבר, ואני מסתכל על זה יורד, ואני סופר מרוכז, זה כמו זה שיש לך את הסרטונים בטיקטוק, שאתה רואה איזה דמות רצה כזה על המסך וזה, ככה. גם פה, זה כאילו להסתכל על זה, תראה, זה נטמע כזה. זה מטורף. זה כשלעצמו, זה מזל שאין לי פותחן בבית. תשמע, אם זה לא היה הקונספט, אז זה היה נהיה הקונספט, הדבר הזה, שזה כאילו הפך גם ככה להיות עכשיו, פודקאסט על הפרעת קשב. ממש. כאילו זה מה שקורה פה בעצם. ממש, מי שמאזין בספוטיפיי. על מה קראנו לפני? עקדת יצחק. בקיצור, אז אני הבחנתי ממש מזמן, ואני בעצם הגעתי אליך, כמו שאמרת, אני כאילו ראיתי אותך, מדבר על זה, כן אני לא רטלין וזה, ואמרתי יאללה בוא נשלח לך הודעה, נראה אם אני יכול באמת לעשות את הטרנספורמציה, זהו מספיק. אז רגע נשניה שוטף ידיים. שטוף לי. בקיצור, אנחנו לא בפריים, לא מדברים. אנחנו קצת בפריים, קצת בפריים, אז קצת מדבר. רגע, מגד. תביא את שלך, מה יש בזה? בקיצור, אז... טוב. אנחנו נכין סתם את זה, אחרי זה נעשה כן חלב מרוכז, עכשיו נעשה קצפת. צריך להקציף כאילו? כן, תביא מטרפה, נקציף את זה ביד. גם ככה אנחנו בהפרעת קשב. סבבה. יופי, בקיצור, צבע מאכל אני שם פה סליחה שאני מביא אותך. צריך לפתוח אותה. זה כדאי לפתוח דברים, רגע אני גם שנייה מציע את ה... כדאי לפתוח דברים. כדאי לפתוח דברים. אז אוקיי, אז אתה הובחנת כילד. כן, הובחנתי כילד, ההורים שהיו מייבאים לי, ואז בעצם כל החיים שלי, הם נבנו סביב הדבר הזה. כאילו גם סביב ההפרעה, וגם סביב הרטלין, סביב התרופה. ובעצם, אף פעם לא התעסקתי עם זה, לא התמודדתי בכלל עם הדבר הזה, כי פשוט, אתה יודע, זה מגיל מאוד מאוד צעיר, אז לא היה לי גם כאילו סיבה ממש להתמודד או להסתדר, או לחשוב, או משהו שקשור להפרעת קשב, ובעצם פגשתי פעם ראשונה את זה שיש לי הפרעת קשב, וכאילו, שזה כן בעיה או לא בעיה, רק אחרי שהשתחררתי מאשפוז בכפייה, של חודשיים. בוא תספר על זה. גם על זה נספר. רק אחרי שהשתחררתי מאשפוז בכפייה של חודשיים, מחלקה סגורה פסיכיאטרית, בגיל 22. ששמה, בעצם, הייתי עושה המון סמים. באשפוז או לפני? לפני, מן הסתם, זה הביא אותי לאשפוז, ומה שקרה זה שכשיצאתי מהאשפוז, שזה גם פרק אחר לגמרי, כן. אבל יצאתי מהאשפוז בכפייה, ופתאום, כאילו, הייתי כבר איזה 3 או 4 שנים, לא לקחתי רטלין בכלל בצבא, כי כאילו, באמת לא יודע אפילו, ומה שרדת? לא יודע, הייתי בהתחלה מסופח לשין ב', כאילו לאיזה משהו כזה שקשור בין משטרה צבאית לשב"כ, בבסיס במגידו, חבובות, עניינים, חרטות, זה כאלה, אבל בגדול הייתי במשטרה צבאית, ברמת העיקרון. מנאייק. כן, בדיוק, הייתי ונשארתי. ואז בצבא לא לקחתי רטלין, כי כאילו, גם ככה לא היה לי הרבה חשק לחיות בכל התקופה הזאת, אז בטוח, למה נתרכז בזה? כן, לא, למה נתרכז בזה שאתה לא רוצה לחיות? רגע, מה העובי של הקצפת שאנחנו צריכים את זה? תן בראש. ואז בעצם כשהשתחררתי מהאשפוז, אז יש כל מיני תרופות שכאילו נותנים לך. עכשיו, עזוב לקחתי או לא לקחתי. ואז בעצם פעם ראשונה עלה בכלל העניין הזה, שאני כל החיים עם ADHD, ובעצם הרבה מהאופי שלי בא כאילו לידי ביטוי, כחלק כאילו מהפסיכואנליזה של כל האשפוז וכל חשבו שיש לי מענה דיפרסיה, בסוף זה היה היפומניה, כאילו היה לי דיפרסיה אף פעם, אבל בגדול, כאילו, כן, אין בי את המניה, אין בי את הדיפרסיה, יש לי רק את המניה, ובסוף מה שקרה זה שרק אחרי זה בדיעבד אמרו, רגע, אבל איפה הייתם כל הזמן, איך למדתם של הילד כאילו, שהילד היה לוקח כל החיים רטלין ויש לו ADHD,
אז כאילו גם ההורים שלי, בגלל שזה היה משהו כל כך... זה היה חדש אז, לא הכירו. לא, זה לא היה חדש, זה היה כל כך רגיל, כאילו הילד כאילו פאקינג מגיל 5 עם רטלין, כאילו מה עכשיו, מה זה משנה כרגע בכלל הדיבור הזה? אז דווקא זה שהפסקת עם רטלין הוביל להתקף? לא, בכלל לא, ממש לא, אבל כל האופי שלי, הוא כאילו האופי של ADHD, כשזה stand alone וזה לא בלי קונטקסט, זה יכול להיות מאוד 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 לפעמים להיראות משהו, אתה יודע, כאילו משהו גבולי מאוד מבחינה קצת אוטיסטי, קצת כזה, קצת, כאילו אם לא שמים את זה בפרונט. ואז אחרי האשפוז, אז פתאום אמרו, רגע, הוא לקח רטלין כל החיים כאילו? כן, אוקיי, לא חשבתם להגיד את זה באיזשהו שלב, כאילו בטיפול, אתה יודע, תרופות מסוימות, זה. ואז כאילו, פעם ראשונה שבכלל כאילו הבנתי, שעל זה שיש לי הפרעת קשב, זה בכלל איזשהו עניין, כי לא הצגתי בזה אף פעם. ומאז כאילו, זה יותר כזה מרחף. די גאה בעצמי. זה פגז. תשמע, אני מאוד ידעני. אחי, אתה אלוף. טוב, קצפנו קצפת, פה יש חלב מרוכז. כן, עם קצת צבע מאכל שלו. כן, יש, כן, צבע מאכל כדי שיהיה צבע של לימון. להוציא לימון. עכשיו אנחנו שמים לימון, גרידה אפשר לוותר לצילומים, אבל יש מלא גרידה בפנים, זה. כמה לימונים צריך? תביא, אני יודע, מתכון אחרי זה נעשה. סבבה. קיצור, עוד לא התעסקתי בזה כל החיים, בהפרעת קשב. התחלתי להתעסק בזה רק אחרי האשפוז, ואני חייב להגיד שכאילו החיים שלי, הם מאוד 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 השתפרו, כן, כאילו בראייה שלי ובהבנה שלי של עצמי, מאוד השתפרו מאז שהתחלתי להתעסק דווקא בהפרעת קשב, ולא להתעסק בה. מתי התחלת להתעסק? רק אחרי האשפוז, כן, כי היה לי גם תקופה כזאת, עזבתי את כל מה שעשיתי, הייתי יותר בחיי לילה וכאלה עד האשפוז, ופתאום זה היה פעם ראשונה שבאמת הסתכלתי לתוך עצמי, ופתאום הסתכלתי לתוך עצמי מהנקודה הזאת, כאילו הייתי פוס משחק על החיים, חצי שנה הייתי בבית של ההורים, חזרתי להורים כאילו, ופתאום הסתכלתי על כל הדבר הזה, והבנתי שהרבה מהאופי שלי, הרבה מהיום יום שלי, והרבה ממה שעשיתי בחיים עד אז, והרבה מכל הדברים שבעצם עושים אותי אני, זה הפרעת קשב. מה למשל? אמרת כאילו, יותר קל לנהל 4 מסעדות מאשר 3. תראה, לא, זה מספיק. הרי תשמע, לך אני לא צריך להסביר את זה, כי לך יש גם, אבל ברמת העיקרון, היכולת הזאת של לשבת ולא לעשות כלום, ואז בשנייה האחרונה לעשות את מה שצריך, ולעשות את זה יותר טוב מ-99.9% מהאנשים, זה משהו שלי הוא היה כאילו רגיל, עכשיו אני לא הבנתי אף פעם שזה שונה, כי אף פעם לא התעסקתי בזה, זה היה נראה לי ככה בני אדם, ככה זה. הייתה לי פעם איזו חברה שההורים שלה נולדו חרשים, אוקיי? ופעם אחת היא הסבירה לי שיש דבר כזה חירש, שחירש זה בן אדם שהוא נולד חירש, ויש מתחרש, שזה מי שנולד שומע ונהיה זה, ובעצם מי שנולד חירש, החיים שלו שונים לטובה, ממתחרשים, כי מי שמתחרש הוא שמע והפסיק לשמוע, זאת אומרת יש לו חסר לו. יש לו את החסך, או את החוסר הזה, ואני נולדתי מהפרעה, ואף פעם לא הבנתי את זה, אף פעם לא חשבתי על זה, חשבתי שככה אנשים מתנהלים, יושבים על התחת, ועד בשנייה האחרונה עושים את מה שצריך, וזה מעולה. ובבית ספר זה לא משהו ש... תשמע, הבית ספר זה גם עניין, כי... חיפה של שנות ה-90. לא, קודם כל לא סיימתי בית ספר, סבבה? כאילו לא סיימתי בגרות וזה. מקפל את הקצפת לתוך הזה. אתה צריך כלי קיפול? איזה כלי קיפול. תגיד איך אדם הקדמון היה מכין את זה? עם היד. מה תחשב שהיה לו מטרפות וזה, אדם הקדמון היה עושה את זה ככה. היה מצלם פודקאסט, מכין לא, גם בלי פודקאסט, זה תושבע. זה תושבע של הקינוחים. בקיצור, אז בעצם, עניין לבית ספר, הוא היה, ההורים שלי, באמת, לזכותם יאמר, שהם הבינו מאוד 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 מוקדם, עליי ועל אח שלי, שהבית ספר הוא לא עניין של חינוך, הוא עניין של מסגרת, כדי שהם יוכלו לעשות קצת את הדברים שלהם, אבל המקום של הבית ספר, בתור ילדים, ואפרופו, בטוח לילדים עם הפרעת קשב, הבית ספר הוא לא המקום לבוא וללמוד ולהוציא את הציונים וזה, זה הפוך, כאילו מי שאין לו את ההכלה הזאת של הבית, שהבית ספר זה רק מסגרת,
וכאילו להצליח להיות במסגרת זה כבר 100% הצלחה, ואם יש ציונים מעולה, ואם אין ציונים זה גם בסדר, אבל העיקר שיהיה מסגרת שמחזיקה את השיט הזה. אז ככה אני גדלתי בבית שכאילו אבא שלי הוא בן אדם מאוד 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 פרקטי, כאילו הוא יודע, הוא כזה איש עסקים, אתה יודע, כל הזמן יוזם דברים, וככה וככה וככה, ואמא שלי אומנית, ואח שלי אומן, ואחותי אומנית, וכולם אומנים. אמא שלי בוגרת ויצו, אחותי בוגרת בצלאל, אח שלי בוגר שנקר, ואני בדיוק על האמצע. אני גם אומן, וגם כאילו מאוד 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 ביזמות ובזה. אז בעצם עניין הבית ספר הוא אף פעם לא היה הדבר, וגם לא סיימתי את הבית ספר כמו שאמרתי, אז כאילו, גם בקטע הזה אף פעם לא התמודדתי עם הדברים כמו בן אדם רגיל, אבל זה הכל בדיעבד, אני בטוח שככה זה. זאת אומרת שלבחור עם ציונים או לא ציונים, זה רגיל, וככה גודלים כולם, וכאילו, אתה יודע, גדלתי פשוט בחוסר מודעות, או חוסר חיבור מאוד טעים, תדעם. זהו, את זה מקפיאים. זה להקפיא? כן, אפשר בגביעים, ואז יהיה אפשר זה, אבל לא חייבים. אני צריך להקפיא את זה. אתה רוצה לשים קצת מלח? זה זיף. טיפה. מלח גס, מלח דק? לא. חברים, משהו שחשוב לדעת, עזבו את המלח הגס, עזבו את המלח האטלנטי, תבשלו עם מלח רגיל. חולה מלח גס. מספיק. אוקיי, בנצי אמר שמספיק, אז מספיק. טוב, אני אעביר את זה אז לקופסה, כי יש לנו פריזר קטן. פריזר קטן זה בסדר. העיקר שהמיקרו גדול, סתם. ואז זה כמו גלידה כזה? בדיוק, זה בדיוק זה. טוב, יש לנו קינוח. כן, אתה רוצה, בוא נעשה, תבין לנו נצמד, ואז נשים את זה לנו נצמד, ואז יהיה קל להוציא את זה. איזה מקצוע. רק שימו לב, כן, הוא הביא כזה עם חור, כן, בסדר? אוקיי? את זה הוא רצה שנשים את זה, רק אומר. הנה. לא מאשים, לא צריך, זה בסדר. זה גם ככה יש לנו נצמד. רק אומר, שימו לב לתנאים. קחו לי את הכוכב משלן בגללך. הוא לא אומר שהוא קיבל פה יחס VIP, זה... מה, בטח. מעלית. 6 קומות ברגל. דברים שהם בתל אביב. לא. בקיצור הזה, אז לא ממש התמודדתי עם ההפרעת קשב, לא פגשתי אותה אף פעם, לא חשבתי שזה משהו שהוא שונה, עד האשפוז. ומעד האשפוז, מעד השחרור בעצם מהזה, אז מצאתי את עצמי לגמרי, ופתאום גם ההפרעת קשב נהייתה משהו מאוד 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 משמעותי בחיים שלי, כי פתאום הבנתי הרבה דברים שזה כאילו, אוקיי, זה הפרעת קשב, זה. אז זהו, זה בעצם הדבר, ואני מת על זה, אני עף על הקטע הזה של ההפרעת קשב. אז בעצם יש הפרעת קשב 40 שנה, ומודע לזה 20 שנה. כן, משהו כזה, זאת האמת. ומאז שזה הפך להיות איזה משהו, שאתה אומר, אוקיי, זה עכשיו אני בנצי, ויש לי הפרעת קשב, כאילו אני אותו בנצי, אני אותו זה, אבל עכשיו אני מודע לזה שזה הפרעת קשב. מה פתאום משתנה בבנצי? אני אגיד לך מה. זה כמו עוד פעם, זה כאילו אנלוגיה מאוד מאוד סקסיסטית, זה לא באמת העולם שלי, הסקסיזם הזה. לא, זה לא רק כדי כך, אבל אני אומר, יש בחורה שהיא יפה, יש בחורה שהיא לא יודעת שהיא יפה, ויש בחורה שהיא אומרים לה שהיא יפה, והיא מתחילה להפנים את זה שהיא יפה, וכל ההתנהלות שלה לרוב משתנה סביב זה שהיא יפה, כי ההבנה אצל גברים זה פחות משמעותי, שאתה יפה לא יפה, זה שטויות כאילו בדוגרי, אבל אצל נשים יש את הקטע הזה, כשאתה בתיכון אתה כזה רואה את זה, שאתה יודע, שהבנות שהן יפות, יש להן התנהגות כאילו של מודעות, אני יודעת שאני יפה, כאילו אני לא צריכה עכשיו את זה, אז כל ההתנהלות שלהם היא התנהלות אחרת, כאילו של אני מודעת לזה שאני יפה, אז העניין פה אצלי בהקשר הזה, אז זה שנהייתי מודע לזה שיש לי הפרעת קשב, שזה פורטה וזה לא זה, תשמע, זה שדרג אותי ברמות, ממש, כאילו זה הוריד לי הרבה אפילו כל מיני דברים שהיו ממרמרים אותי, כאילו כל מיני דברים שלא היו מובנים לי, אז פתאום הדבר הזה נהיה לי מאוד מאוד מובן, וכאילו זה קצת כמו לקרוא את המניואל של עצמך, אתה מבין, כאילו... פתאום אתה נופל לך איזשהו אסימון. כן, אתה יודע, כאילו זה כמו גם מלא דברים שיש לך, סתם, דברים שאתה משתמש בהם כל הזמן, אוקיי? ופתאום אתה רואה באינסטגרם, יש כל מיני כאלה שמראים לך כאילו הקס, לייף הקס, אתה אומר, פאק, מטרפה,
אשכרה, אני יכול לעשות עם גם דבר כזה, ואתה אומר, בוא'נה, איך אף אחד לא סיפר לי? אז זה אותו דבר, רק על עצמך, על הנפש שלך. וזה, תקשיב, זה באמת, זה פאקינג האוריקה, זה כאילו... אז אם אתה עכשיו, שאלה. כן. למה אתה רוצה להפסיק עם הריטלין? את האמת שאני לא באמת רוצה להפסיק עם הריטלין, זה לא שיש לי איזה רצון מטורף להפסיק עם הריטלין, אתה יודע, זה כאילו, סתם ראיתי את הסרטון שלך, שדיברת על זה משהו שהוא אגבי לריטלין, לא זה, ואמרתי וואי בוא'נה זה מגניב כאילו בכלל האופציה שאולי אפשר בלי, זה הסיפור. עכשיו תשמע, זה לא מפריע לי, הרי גם מה קורה, בגלל שיש לי ADHD, אני גם שוכח לקחת את רוב הריטלין, אתה מבין, זה לא שאני באמת כל היום לוקח. זה מה שמצחיק אותי, כשמדברים על זה שריטלין זה ממכר, אני לא יודע אם אי פעם ראית מכור ששוכח לקחת את הדבר שהוא מכור עליו. זה בדיוק הבעיה. אני מעולם לא ראיתי מכור להימורים ששוכח, אוי שיט, שכחתי להמר. תקשיב, אין חודש שאני באמת מסיים את כל מה שיש לי. יש ימים, הרבה ימים שאני אומר, וואי בוא'נה, זה מטורף, לקחתי כבר 5 ריטלין היום, כאילו זה, אבל בסוף, באוברול של החודש, אני לא לוקח 150 כדורים, אני לוקח הרבה פחות. ועדיין, כאילו, זה גם הרבה, אבל אתה יודע, כאילו, אני לא לוקח כל הזמן, אבל אני יודע. אנחנו עכשיו עוברים למנה העיקרית. עושים את הניוקי. והתפוצץ באינסטו שלי. טוב, הניוקי. קודם כל, כי לקחת ריטלין בתחילת הסרטון. נכון. ומהניסיון שלי, כשאתה משלב אינטרנט עם ריטלין, זהו, זה ויראלי. וואלה? זה, כל פעם כשיש לי סרטון שנדבר על ריטלין, זה כאילו... תראה, אני פה בגלל סרטון על ריטלין. אתה רואה? אז כאילו זה. טוב, בקיצור אנחנו עושים עכשיו ככה, זה גם מתקשר להפרעת קשב. היכולת הזאת של לעשות כאילו דברים שהם כאילו מסובכים לכולם, בצורה מאוד פשוטה, לנו זה חלק מהדבר הזה, וזה משהו שהמודעות וההבנה שיש לי את הדבר הזה, הם גם גרמו לכל העניין הזה של הפתיחה של המסעדות האיטלקיות, כי האוכל האיטלקי זה משהו, כאילו אם זה לא פשוט, זה צרפתי, זה לא איטלקי. אז האוכל האיטלקי הוא מאוד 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 פשוט לי להרכיב אותו בצורה שאפשר לעשות מזה גם כאילו ביזנס. בגלל זה גם פתחתי כל כך הרבה מקומות איטלקיים בכל כך מעט שנים. זה המשיכה לאיטליה, היופי שבפשטות? עוד פעם, זה לא ממקום מושכל, שאמרתי, רגע, מה הדבר הכי פשוט שזה, שוקו ולחמניה יותר פשוט. תספר לי איזה בזמן שאנחנו מכינים ניוקי. מה, גם וגם? מה אתה צריך? בקיצור, תקשיב, אני אסביר את זה מהמוח הזה שלי. ברמת העיקרון מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים בשמל, סמיך, ואותו אחרי זה אנחנו לוקחים, עושים ממנו נקניקים, ואת זה מבשלים. ניוקי בלי תפוחי אדמה. נכון, זה בעצם ניוקי מבצק רווח, שזה בעצם כאילו... כן, מבשלים את זה בסיר, את הקמח, את הזה, מתכון גם נשים אחרי זה, אין מתכון. אין מתכון. כן, אני אעשה את זה בלי מתכון. אנשים מבקשים ממני מתכונים, אני אומר, אין מתכון. לא, מה אתה מחפש סיר? כן, סיר, זה התחלה טובה. אתה מחפש סיר, אתה מחפש מחבת, אתה מחפש... בוא נעשה את זה במחבת, גם טוב. אפילו יותר טוב. הכחולה. זה כחול, אפרופו, זה כחול. היינו בכל הצבעים. כן, סוג של, מדהים, יופי, אחלה. יש... שים, אל תדאג. טוב, שמנו מים, בסדר? מה זה, למה זה עושה אור? מה? הבריטה. הבריטה, כן, צריך להחליף פילטר. זה מזכיר שאני צריך להחליף פילטר. זה מזכיר לי איזה כבר חודשיים. לא הכרתי. כן, זה מזכיר לי איזה כבר חודשיים. לא הכרתי את הפילטר הזה שיש מזה אור, כאילו. אולי אני אקנה לכם תמי 4. בריטה טוק, לא, חשבנו, איפה תשים פה תמי 4? אוקיי, שותף שלי, תמי 4 יושב אצלו, יודע איפה? תחת לכיור. כאילו איפה שהפח. אז שם זה החומרי ניקוי. סבבה, זה נראה לי מספיק מים. בינתיים בנצי מבשל מים. יפה. עכשיו בוא נשים מלח. לא גס. לא, בזה אתה יכול לשים גם גס, כי בכל מקרה זה נמס. נמס, כן. כן, אבל בוא תשים מלח, ואז, כן, סבבה. יש לך איזה משהו אלים, אורגנו, מרווה. בוא נסתכל, את האמת שלא מרווה. הלכתי לעשות את זה. יש ננה, יש... איזה מפגר אתה מרגיש עכשיו שזרקת אתמול את השיח מרווה שלך במרפסת? יש לי פה טיפה רוזמרין. מדהים, זהו, מספיק. מספיק, לא צריך כלום. סבבה. אוקיי, אנחנו עושים, כן, יופי, אנחנו עושים תה, בסדר? תחשוב על זה ככה. אוקיי. זה בפשטנות שלי, אני גם אומר לטבחים כל הזמן. אנחנו הרבה דברים, הרבה מהפסטות שאנחנו עושים, אנחנו עושים תה, ואז זורקים עליו פסטה וחמאה, בסדר? זה קאצ'ו פפה זה תה של פלפל, וחמאה מרווה זה תה מרווה, ואז חמאה. אנחנו עושים עכשיו תה, וואי, בחיים האמיתיים זה מתחמם נורא לאט,
במסעדה הכל נורא מהר. לא, זה אינדוקציה. לא, גם אצלי זה הכל אינדוקטיבי. אני שונא אש, דרך אגב. וואלה. כן. יש מטבחים של מים ויש מטבחים של אש. פסטה זה מטבח של מים, לא צריך בכלל אש. 100 מעלות, רותח, זורק פסטה, לא צריך אש בכלל. טוב, עד עכשיו... אז מה מתחממים? כן. כן, תשאל אותי עוד שאלות, יאללה, תשאל אותי. לשאול אותך, זה אוקיי, אז אתה לומד להתנהל עם הפרעת הקשב שלך, אז בוא עכשיו נדבר, אתה צריך בטח כזה. כן. לקקן, לאלה שמשום מה עדיין מאזינים בספוטיפיי, הוא לקח לקקן. באמת? יש אנשים שרק מקשיבים? שרק מקשיבים, זה... בסדר, לא שופטים אותם. אנחנו לא שופטים אף אחד, אנחנו מקום פתוח ומכיל. אז אתה בעצם, ואז איך כל זה... הרי לא גדלת בסביבה של כאילו קולינריה וזה, אתה גדלת אז גם זה כן. כן? כן. עוד פעם, כחלק מהאופי שלנו, שזה להקטין דברים גדולים ולהגדיל דברים קטנים. אתה רוצה לפתוח את זה? כן, אני על זה. אז כאילו... אז אחי, זה סיבוב. וזה בלי בטריה, זה עם בטריה וזה בלי בטריה, תבין. כן, זה עם בטריה. בקיצור, אז כאילו כחלק מההפרעה, זה כל הזמן להגדיל דברים קטנים, כאילו מה לסדר מזוודה, מה למלא טופס, מה זה, הדברים הקטנים הם גדולים, והדברים הגדולים הם קטנים. אז כאילו לי זה היה נורא בקטנה, שמגיל 0 אנחנו מכינים ניוקי. אמא שלי הייתה מאורוגוואי, העוזרת בית שלהם באורוגוואי הייתה איטלקיה, כל ההשפעות של המטבח באורוגוואי מליגוריה, ליגוריה זה מחוז בצפון איטליה, אז כאילו אני גדלתי על פיצה רוסה שהיינו מכינים, סבתא שלי הייתה מכינה והיינו מכינים איתה, וסבא שלי היה יבואן של בשר, והיינו מכינים ניוקי וזה, וכאילו, אני אף פעם לא נכנסתי לאיזושהי חשיבות, כאילו. אז מתי ולאנשים אחרים זה כאילו, וואי בוא נהיה בית קולינרי, אף פעם לא חשבתי על זה, אף פעם לא נכנסתי לזה חשיבות. אני גדלתי על שניצל, על אורז עם תירס ועוף בתנור. אתה מבין? אז מפה מה בעצם אומר עכשיו, אוקיי, עכשיו אני לוקח את כל זה ומקים איזה מסעדת זה יותר ארוך. בגדול, long story short, סיימתי את כל העניין האשפוז, הייתי בערך שנה כזה, במין כאילו self-healing כזה, בבית, אתה יודע, לא יודע מה אני עושה עם עצמי, ואז התחלתי לבשל בבית, ראיתי שזה ממש מגניב לי וממש נחמד לי, וכאילו האימפקט הוא מיידי, אתה יודע, אתה מכין משהו, זה נורא טעים, אומרים לך שזה טעים, כיף, כאילו, אתה יודע. ואז הלכתי ללמוד קונדיטוריה, למדתי קונדיטוריה, פתחתי מין כזה, נגיד מפעלון כזה של עוגות שמרים, וזה היה כאילו ממש פצצה, גם עוד פעם כאילו היה לי מלא כסף, והכל עבד והכל היה אחלה, ואז אמרתי טוב, אבל כאילו אין לי כוח לקונדיטוריה, זה קצת משעמם אותי. ואז אמרתי טוב, בוא נעבור לתל אביב, וכזה נראה מה מומי. עברתי לתל אביב, גם long story short, היה לי פעם מגזין לפני, כשהייתי בצבא, היה לי מגזין של חיי לילה, אוקיי? שקראו לו ליסט. אני לא יודע, אני לא בחיי לילה. סטייליסט מגזין. אז היה לי מגזין של חיי לילה, אז ידעתי כבר איך להוציא מגזין, היה לי עובדים וזה, ואז אמרתי, טוב, איך אני מקצר את התהליך, שכל מי שמבשל, כבר התחיל לבשל הרבה לפני, כאילו אנשים שמבשלים, רובם מתחילים בגיל 16-17 כבר במטבח, ואז אתה יודע, כן צבא, לא צבא, ואז כאילו כבר בגיל 21-22 הם כבר ממש טבחים, כאילו. ואני רק בגיל 22 גיליתי שיש לי הפרעת קשב, ברמה כזאת. אז אמרתי איך אני מקצר תהליכים ומכיר את מי שאני צריך להכיר, נסעתי, עברתי לתל אביב, אמרתי אני אעשה מגזין, ואז דרך המגזין אני אכיר מלא אנשים, אז עשיתי מגזין, שגם על הדרך, הוא היה בכל הסניפים של AMPM, כזה ליד השקיות, אתה יודע, כזה יושב ליד השקיות שאפשר לקחת, עד היה שפעת החזירים, זה גם היה עטיפה. אתה מביא הרבה נחסים, אתה אומר. כן, עד היה שפעת החזירים, שתבין כמה ישן זה. ואז בעצם התחלתי מזה, הכרתי מלא אנשים, ונכנסתי לעבוד במטבחים. עבדתי בשתי מטבחים פה, רושפלד היה אחרי, אז עבדתי בכמה מטבחים, ואז אמרתי, וואלה, מדהים לי, אני נוסע לחו"ל ללמוד. ואז נסעתי לקנדה, נרשמתי ללימודים בקנדה, היה לי חבר ממש טוב, קוזינה, שגר בקלגרי, שזה באלברטה, שזה המקום הכי מדהים בעולם, כשאתה מגיע אליו בקיץ, ואז מגיע החורף, אתה מגלה שזה היה טעות חייך, ולמה בכלל הגעת לשם מראש, ולמה כאילו היה דחוף לך להירשם ללימודים,
בלי לבדוק איך המקום הזה באמת מתנהג. אני אגיד לך למה, כי יש לך הפרעת קשב. בדיוק, נכון. אז נרשמתי ללימודים שמה, לימודים של 3 שנים, כן, שתבין, כאילו תואר בהוספיטליטי בזה. ואז התחיל החורף, והבנתי שזה ממש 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 לא מקום שאני יכול להיות בו עוד שבוע, לא 3 שנים. אז חיפשתי חלופה לדבר הזה, ופשוט מצאתי את המקום הכי הפוך מהדבר הזה, עם הכי הרבה שמש, שזה דרום איטליה, קלבריה. ואז נסעתי לקלבריה, עשיתי שם את הלימודים, עשיתי שם כל מיני כאלה סיבובים, כל מיני נונות וכאלה, כאילו לימוד ממש, למדתי את המטבח האיטלקי, regional cuisine, כאילו הביתי המחוזי, מחוזותי, ואז חזרתי לארץ, הייתי אצל רושפלד, בשתי מסעדות, גם בטאפס אחד העם וגם בהרברט סמואל, ומשם הבנתי עוד פעם, שלא שם האושר שלי. אחרי האשפוז, ההתעסקות שלי באושר, היא נהייתה מאוד מאוד מאוד, לא כפייתית, אבל כאילו אני הבנתי שאני צריך לקבל את כל ההחלטות שלי מהנקודה הזאת, של הכי לואו, של אשפוז בכפייה במוסד, אני צריך לקבל את כל ההחלטות שלי לפי מה עושה לי יותר אושר, ומה עושה לי פחות אושר. ומה שעושה לי יותר אושר, עם זה אני אלך. גם אם זה אומר לנסוע לקנדה, להבין מהר מאוד, שזה לא אושר, כל עוד זה כן, לך על זה כאילו. ומה שקרה זה שהייתי אצל רושפלד, ופתאום, אתה יודע, מצאתי את עצמי כאילו עבד, כזה 300 שעות בחודש, וכאילו מאוד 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 לא מספק, ולא מה שרציתי או ייחלתי לעצמי, מה גם שכאילו היכולות שלי היו הרבה יותר מלהיות טבח, אתה יודע, טבח בפס, כאילו. כן. ואז קיבלתי החלטה שאני בשיחת טלפון כזה, שיחת טלפון שקורית כל לילה, 100,000 טבחים בעולם, בוז, מדברים עם עוד חבר טבח שלהם, ואומרים וואו אני ממש לא רוצה להיות איפה שאני נמצא, וגם הטבח השני אומר במצד השני של הטלפון וואי גם אני לא רוצה, ומה עושים, ואז הם הולכים לישון כמעייפים, קמים בבוקר וסובלים ככה שנים עד שמבינים שהם לא רוצים לעשות את זה, והם נהיים טבחי הכנות, ואז מתים בגיל 50 בערך אתה יודע, ממשהו. ואז אמרתי טוב זה לא בשבילי הדבר הזה, התקשרתי לחבר ילדות שלי, שהוא באותו זמן גם עבד איתי בהרברט סמואל, אבל אנחנו חברי ילדות כאילו, והוא למד בצרפת בזמן שאני הייתי באיטליה, ועברנו מסלול מאוד מאוד דומה. ואז אמרתי לו, שומע אחי, אני לא טוב לי, כאילו, אפס אושר, אפס זה, ואני רוצה להחליט משהו שיעשה לי כאילו יותר טוב. אז זה סתם, אתה ממורמר ולילה וזה, אז הולך לי שם, אמרתי לו, שומע אחי, אני באמת, אני כאילו, הזיכרון היחיד שיש לי של אושר ואוכל, זה אני יושב עם אבא שלי, שנת 90, 91 כזה, בפלאפל אוריון, דאונטאון חיפה, אני יושב עם אבא שלי, יש לי הכל, יש לי אבא שלי, יש לי חצי מנה פלאפל, עם טחינה כזאת, עם מלח לימון, שאתה אוכל וכאילו מושכת לך את הלחי מרוב שזה כאילו מלא, בדיוק, שותה כוס של מיץ ענבים כזה מהמכונה, וזה אושר, זאת אומרת לי, אוקיי אחי, בוא נלך לישון, כאילו, לילה, זה כזה כמו, איך קוראים לזה, טומי מגווייר, כאילו, I'm quitting, כאילו מי בא איתי, אני אומר לו, אחי, בוא נפתח פלאפל, זאת אומרת, מה אתה פאקינג מדבר? אני אומר לו, אחי, בוא נפתח פלאפל, ואז, אתה יודע, הוא אומר לי, אחי, אתה הזוי, וככל שאני אומר את זה יותר, הוא פתאום מתחיל להתרכך גם, והוא אומר, תשמע, אתה יודע, אתה אומר את זה, פתאום אני נזכר שגם לי יש זיכרון ילדות מפלאפל ארמון, שזה גם מחיפה, ואני גם עם אבא שלי, וגם זה, אני אצא לו, אחי, אושר, זה 3 בבוקר, כאילו, אני חוזר לאשפוז עוד שנייה, אושר, אחי, אתה קורא את זה, אושר, ואני, לא, אחי, בוא נלך לישון, אני צריך לפתוח מטבח, כאילו. ואמרתי לו, אחי, אני פותח פלאפל, הוא אומר לי, טוב, סבבה, זה היה הדבר האחרון לפני שהוא ניתק, וזה בדיוק מה שהיה, אני הגעתי באותו בוקר למטבח, אמרתי לשף שמה, בהרברט סמואל, שאני עוזב, כי אני רוצה לפתוח פלאפל, אז אמר לי, טוב, כאילו, whatever, כאילו נשמע מוזר, אבל סבבה, אני לא מתייחס אפילו ברצינות, ואז בסוף המשמרת אמרתי לו, יובל, אני באמת כאילו עוזב, אני הולך לפתוח פלאפל, אמר לי, סבבה, והוא לא מתייחס ברצינות, בכלל, כאילו, שום דבר. ואז משמה, בגלל שמשהו לא לקח את זה ברצינות, אמרתי לו, טוב אחי, אני עוזב, כאילו. אמר לי, לאן אתה עוזב? לפתוח פלאפל. הוא אומר לי, לא, אז חכה שני, לפני שאתה עוזב לפתוח פלאפל, לך לטאפס אחד העם. אמרתי לו, טוב, אז נלך לטאפס אחד העם לתקופה, כאילו, ואני הולך לפתוח פלאפל. סבבה, כאילו, אוקיי, פלאפל, כן. ואז מה שקרה זה, עברתי לטאפס אחד העם, ועזבתי בשביל לפתוח את הפלאפל, את מפגש אושר. וככה מתחיל בכלל הסיפור של העצמאות שלי בתחום. אני פותח את הפלאפל,
אחרי שנה פותח את הסורמרה, אחרי שנתיים מהפתירה של הפלאפל פותח את האספרנטו, מוכר את שני המקומות, את האספרנטו ואת הסורמרה, ואז כאילו ממשיך בעוד כל מיני דברים, עד הקורונה על הפלאפל, מפגש אושר שהיה מוסד, אני פותח את הכפרה. ממש על אותו צ'יפסר, עם אותה אינדוקציה, על אותו פס, שבבוקר יש בו אמבה, בול. רגע, יש לך שם אורנצ'ינו או סופלי? סופלי. סופלי, זה מה אתה מבין? אז זה, כן. וזהו, ובעצם זה הדבר. עכשיו, לרוב האנשים זה נראה כאילו כל כך הזוי וכל כך בלתי אפשרי לפתוח פלאפל על זה, אבל לי זה היה נראה פשוט. אתה מבין? וכאילו הדבר הזה שמקודם אמרתי, היכולת שלנו לפשט דברים ענקיים, אבל להישבר מדברים קטנים, זה בדיוק זה. כאילו ההחלטות הכלכליות הכי מטורפות, שאף אחד לא מבין איך אני עושה. כן, אף אחד לא מבין. תלמד אותי להכין, בוא תהפוך... אחי, לכתוב מתכון. שנייה, לכתוב מתכון. לא מסוגל. אין יותר מסובך מזה. אנשים לא מבינים. אין. עכשיו הצלמתי לאיזה תוכנית כזאת, לא משנה ריאליטי, לא יכול לספר. תוכנית בישול. אני יודע. כן, אתה יודע. אני יודע מה זה. אתה יודע. אז הצלמתי לאיזה תוכנית בישול, וכאילו הכל היה קליל ולהכין את האוכל וזה וזה וזה. ואז המתכונים. שומע? עבר כבר חודש מאז הצילומים, ועדיין היא שולחת לי כל יום, אני תזכיר אותך על מתכונים, וואו, מתכון? כן. אין מסובך מזה. כן, כן. אז גם זה, יהיה מתכון. איך שאומרים באיטלקית, דומני, מחר יהיה. טוב, יש, סקל, מאוד פשוט, יש מים רותחים. אוקיי. בוא נראה שהם מלוכים. איזה ריח יש פה. טעים? בוא נשים עוד טיפה מלח, עוד טיפה. עוד טיפה מלח? כן, שים. יש, עכשיו סקל, מאוד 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 פשוט. מושלם. יש, אני שם קמח, אופסי. הכל טוב. הכל טוב. מטבח מלוכלך זה מטבח שעובד. כן. יפה. עכשיו, תמיד עדיף לעשות את זה יותר, אתה רואה שלא יהיה גושים, אבל אנחנו שכונה, אז אנחנו אחרי זה יהיה בסדר. קיצור, מוסיף את הקמח, בסדר? לאט לאט עד שמתחיל להיות לי פה רוויחה. ובנקודה הזאת סיימתי. עכשיו, אני רווח את זה עוד טיפה עם המטרפה, ואז אנחנו עוברים לזה. בעצם להוציא את הנוזלים. כן, לחבר. שלא ישרף? לא צריך. שמיים לא ישרפו? לא צריך. שמיים לא ישרפו. זה מעולה עכשיו כדי שלא יהיה לי באמת פה הפרעה. רואה, כי נגיד זה מפריע לי. בזה. יופי. מעולה. עכשיו כל פעם כשאין לי כוח להכין צהריים, אני אומר לבנצי, בוא נצלם פרק. בטח, מה, קליל. תסתכל, הכי פשוט שיש, בלי יותר מדי טכניקה, בלי כלום. אנחנו טורפים את החרא הזה, עד שזה נהיה פה בעצם... גוש? כן, עד שזה נהיה... בצק רבוך. גוש, בצק רבוך, בדיוק. הכי קליל שיש. יפה. ככה, עד שזה מתנתק מהצדדים. בשלב הזה אפשר להוסיף עוד טיפה קמח. כן, לך גם אין חשש מהזה. טיפה. עוד טיפה? זהו. מהגושים, לא, מהגושים. יופי, מעולה. ועכשיו אפשר לעבור לזה. קיפולים? כן, קפל את זה, רק שלא ידבק לדפנות. איך אני, דרך אגב, יש לי מקום אצלך במטבח? בטח, אם תמשיך ככה, יהיה לך דלקת פרקים תוך יומיים. כן, פחות פרק, יותר תנועות כאלה, בדיוק. זה. פרק כף יד שעושים איתו ככה. כולנו היינו בני של סרטן. אויה. עוד שלא ידבק לך באמצע, מדהים. עוד. עוד. אתה לא רחוק. צפצף לך. לא, צפצף כי זה נגע. ירדת מהזה. זה החיסרון באינדוקציה. לא, זה אחלה, אינדוקציה זה אחלה דבר. בוא נראה. עוד טיפה. כן, תן לו קצת, תשטח אותו כדי שקצת יתעדה. אבל ברמת העיקרון, מכאן אנחנו רק מוסיפים עוד חלמון. חמה, פרמיז'ן. זהו, יש לנו בצק כאילו לניוקי. זה העניין, שזה כאילו באמת הדברים אבל זה באמת פשוט. זה מאוד פשוט, ואנשים אומרים, להכין עכשיו ניוקי, להכין זה. לא סתם קוראים לחברה שלי, קמח מים עושר. זה השם של החברה. זה השם של החברה, קמח מים עושר, כן. כאילו יש כמה חברות, אבל החברה כאילו האם, זה קמח מים עושר. מטורף. כן, החיבור בין קמח ומים שיוצר עושר, וזה כל כאילו תורה על רגל אחת.
כאילו הפשטות הזאת שהיא זה, ויש, גם בכללי, מה שאנחנו עושים הוא מאוד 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 מנומק, מאוד. אני חושב שהוא בטוח, בוא נגיד לכאן, לביצה הקטנה שלנו, אנחנו מנומקים, לא נורא, אנחנו מנומקים מאוד פה לביצה הקטנה שלנו, אבל גם כאילו מהסיבובים שלי בעולם, וזה, מה שאנחנו עושים, כאילו האג'נדה היא מנומקת גם לחברות הוספיטלית גדולות בעולם, אנחנו ממש עומדים איתם ברמת החזון, כי בסוף בכל החברות הגדולות האלה בעולם, יש מישהו עם חזון מאוד מאוד ברור, שהוא מצליח להעביר אותו לפחות לצוות, ואז זה עובר משם גם לזה, והחזון שלנו הוא באמת מאוד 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 ברור, כאילו זה מתחיל להיות יותר צמיגי. זהו, זה פיקס. יש. עכשיו, בנקודה הזאת, רגע, צריך משהו להניח. אתה יכול לפרגן אפילו בשתיים כאלה, שלא בטעות ייגע לנו. זה שים לב. ולהביא ביצות. כן, ביצה אחת, אחי. ביצה אחת? ביצה אחת. להפריד? ביצה אחת, אחי. כן, להפריד כזה, אבל אתה יודע. לא נריד. אני אגיד לך משהו, אני אמרתי... לאן הלכת, אחי? לא, מה אני עושה אחר כך עם הקליפה ועם הזה? אל תדאג, אחי, אל תדאג. זה כבר מלוכלך. אוי, סליחה. אני אמרתי בתחילת הזה שאני חושב שאתה מהמסעדנים האותנטיים האחרונים שנשארו פה. ואני חושב שאני מאוד מתחיל להבין... זה מחמאה. אני פשוט, יש לי קצת קושי עם מה שנהיה בעסקי המסעדנות לאחרונה, ואני אפילו לא מדבר על המחירים. זה לא עניין של מחירים, זה עניין של... לא, זה לא מחירים, ברור שלא. זה עניין של אתה כאילו מרגיש שהבן אדם מאחורי הפרגוד לא מתאמץ. אין את המאמץ, הוא כאילו רואה בך באורח איזשהו כלי פרנסה וזה. אני אגיד לך משהו. דבר עליי. תקשיב. יש משהו שבתחום שלי, זה בהרבה תחומים, גם בטוח מאז שהסושיאל מדיה נהיה כזה... רגע, להתחיל להרתיח מים? כן, אתה יכול. מאז שהסושיאל מדיה קיבל באמת, את הפרופורציות הממש הזויות שלו, כן. תראה, יש משהו שאתה נתקל בו כל הזמן, וזה חשיבות עצמית מוגברת. אתה רואה את זה בכל התחומים, סבבה? עכשיו, החשיבות עצמית הזאת, זה מה שמזיין בסוף את התחום. זה לא קשור בכלל לזה. בוא נגיד, אני אומר את זה הרבה גם אצלי, לעובדים. בוא נגיד שאנחנו בקרוז שיפ, בספינה כזאת של... בספינה כזאת, של ספינת הענוגות. כן. יש לך שם 6, 7, 8, 10, 15, 100 מסעדות, אוקיי? הכל כאילו כלול. עדיין אתה צריך להחליט לאן אתה הולך. סבבה? עכשיו, האנלוגיה היא לזה, שכאילו תקשיב, כולם צריכים ללכת לאכול, אוקיי? ונגמר כבר הימים האלה שאנשים הולכים למסעדה רק ביום הולדת, או רק פעם בשבוע אפילו, זה כבר לא קורה. כולם אוכלים לפחות פעם אחת ביום במסעדה. כאילו גם אם זה צהריים זריז, שרגע להזמין למשרד, איזה משהו. כן, תבין, שלנו היום זה כבר כאילו, אתה אומר, לא, זה לא מסעדה. נכון. אבל פעם זה היה כאילו, מה זה לא, זה מסעדה. אני כילד בורגראנץ' היה אירוע. נכון? עכשיו, לא עניין של כן כסף, לא כסף, זה אפילו עניין של כסף, זה עניין של איזושהי מנטליות. חמה. כמה? כן. כן, בדיוק. בקיצור, אז מה שקורה זה, שבסוף, בוא נחשוב שהכל חינם, אוקיי? אין עניין של כסף, הכל חינם, עדיין אתה צריך להחליט לאן אתה הולך, נכון. להשקיע את הזמן שלך, הזמן שלך בסוף בתור אורח, הוא המשאב פה, עזוב את הכסף, הכל חינם, יש לך עכשיו גיפט קארד, לכל איפה שאתה רוצה, עדיין צריך ללכת להחליט ולבחור איפה ללכת, אז שמה, כאילו זה התרגיל, לחשוב למה לבוא אליי ולא למישהו אחר, ועניין החשיבות העצמית, זה הדבר הכי גרוע שיש, אנשים באמת כאילו, נגיד ואני לא אומר את זה עכשיו סתם בשביל הפודקאסט או משהו כזה, זה באמת ככה אני רואה את זה, אני משרת, כשאנשים באים אליי, אני משרת, והם האדונים כשהם באים אליי, כאילו, הם מחליטים, הם בחרו לבוא אליי, עוד פעם, אני לא אשנה עכשיו את המנגינה, זאת אומרת, אני סלין דיון, בסדר? אנשים באו אליי כי אני סלין דיון, אבל מהרגע שהם באו וקנו את הכרטיס, אתה צריך לתת להם את סלין דיון. הם מה שחשוב, לא אני הייתי פה כל הזמן, אני הייתי סלין דיון כל הזמן, או שהייתי כפרמיו כל הזמן, או טברנה רומנה, והעניין הוא, מה שאנחנו מתעסקים בו, שבסוף מה אנחנו עושים,
אנחנו רוצים לעשות אותו אוכל כל הזמן, שזה כאילו, זה כל כך מנותק מאגו, זה מנותק מהאמירה אישית, זה מנותק מחשיבות עצמית, זה מנותק מהכל, אני עושה אותו אוכל כל הזמן, אותו תפריט, זה לא משתנה. זאת אומרת, אני בכלל לא חלק בעניין פה, ואז להסביר את זה גם לעובדים וגם לאורחים, כאילו, העובדים הם הרבה פעמים רוצים לקבל ביטוי, במטבח זה מאוד מאוד נפוץ, מנהל מטבח שרוצה לקבל ביטוי, עכשיו, כשאתה אומר לו, תשמע, אתה לא יכול לקבל ביטוי בתפריט, אז הרבה אנשים מתבאסים עליך ואומרים, אבל אחי, לי כאילו חשוב לי ליצור, ואז אתה יושב ומסביר לו, אחי, אני בעצמי לא יוצר פה, אני עושה רגו, אני עושה ניוקי, אני עושה חמאה מרווה, אני לא יוצר פה, אין פה אמירה אישית שלי, כל המסביב, על לחבר את זה, ולתת לזה את המחירים הנכונים, ולתת לזה את כל הסיפור, זה אני, כאן בא לידי ביטוי, אבל אין פה חשיבות עצמית שלי, אני לא עושה כלום, אני לא משנה כלום, ואני רוצה שאנשים יבואו אליי, סבבה? כמו הכובען המטורף בעליזה בארץ הפלאות, שחוגג 364 יום בשנה את הלא יום הולדת שלו, אז זה מה שאני עושה. טוב. אני רוצה שאנשים יבואו אליי כל יום שהוא לא חגיגי. ביום החגיגי, אל תבואו אליי. אני לא המקום הזה. אם אתם מוצאים את עצמכם אצלי גם ביום חגיגי, זה סבבה, אבל אני לא אזמין אתכם ביום החגיגי, כי כאילו אני לא עושה כלום מיוחד, אז כאילו אם אתם רוצים נרות, אין. ואם אתם רוצים תפאורה לסילבסטר, אין. ואתם רוצים ספיישל לחנוכה, אין. אם אתם רוצים את עצמכם במקום הזה, זה סבבה, מעולה, אז תבואו כל יום לחגוג יום הולדת, תתחתנו אצלי גם, אם אתם רוצים אותו פלייליסט, עם אותו אוכל, עם אותו זה. אז אצלי החשיבות עצמית היא מנותקת לגמרי מהעשייה, אין חשיבות בעשייה אצלי. ומה שמזיין את התחום הזה, ובגלל זה אתה אומר גם כאילו אני אחד המסעדנים היחידים של זה. לא היחידים האחרונים. האחרונים. כן. כן, גם, סבבה, זה אותו, בסוף אותו זה. כאילו מבחינתך אתה אומר, נשארתי שם איכשהו בין הבודדים או לבד. כן. אני לא אישו. אתה מבין, אני באמת לא אישו, ואני לא מצליח להבין גם את כל מי שחושב שאנחנו אישו. אנחנו פאקינג כאילו כלום, אחי, אנחנו ליצנים, במקסימום ליצנים. במקסימום. כאילו, אחי, אני... טוב, נו. אמרתי זה מלא. לא, כי צריך עכשיו קרש חיתוך ל... תשמע, הייתי עושה את זה פה, אבל נראה לי אתה לא מעוניין. לא, את הגלגול אין בעיה, את החיתוך פשוט לא על האי. אז אפשר שמה, למרות שלא יראו, אבל... אני בעצם חושב שזה יופי, יש לך פה קרש חיתוך, יש פה עוד קרש חיתוך. בוא נראה. הנה, זה סבבה. יאללה מושלם. לא בעיה, כי אני אגיד לך מה. אני מאוד אוהב אוכל, אוקיי? רואים? ואין לי בעיה שאני מגיע לאיזשהו מקום, והנה, אשתי מגלגלת עליי פה עיניים, כי היא אמרה, אם אני שומע את הסיפור הזה עוד פעם אחת, אין לי בעיה להוציא הרבה כסף על אוכל, אבל אני רוצה להרגיש שמאחורי זה שאני בא ואני מוציא ואני בוחר במקום הזה שאני הולך אליו, שהבן אדם שאני הולך אליו, כאילו, אני רוצה לראות את החשיבה מאחורי הדברים, גם אם החשיבה הזאת היא על פשטות. ולאחרונה... הנימוק, אני מסכים. לאחרונה היינו באיזו מסעדה שהכל היה מדהים. הכל היה מדהים, האווירה, האלכוהול, הקוקטיילים, המוזיקה, השירות, הכל היה מדהים. נשמע כאילו מגיע לפה, אבל. חוץ מהאוכל. אתה יודע מה? אני חי עם זה. היה לי קשה. אם זה מקום שאתה הולך אליו חד פעמי, אז בסדר, אני מסכים. חד פעמי, כי אתה אומר, וואלה, אני שם פה עכשיו את ה-140-150 שקל מנה. אני רוצה להרגיש שמי שבנה את התפריט הזה, מי שבנה את המנה, חשב על משהו, ולא סתם לקח שקדי עגל, שזה נתח מאוד טעים, וטיגן אותו. מה, צריך פה עוד קמח? צריך, כן, בסדר, נסדר. אבל בגדול כזה, יותר משטח עבודה וזה, אבל אנחנו מסתדרים עם זה, וזה יהיה סבבה. זה מה יש לי, זה... לא, אתה יכול לגלגל על העץ עצמו, הכל טוב. לחתוך, זה עץ רגיש. בסדר, אנחנו טובים. בסדר, נכין לחברה כזה, ואז אחרי זה... אז עכשיו, נגיד, לצורך העניין, אתה כבר בקושי מבשל ביום-יום שלך, אתה אומר, אני לא מבשל. בקושי. עכשיו עוד פעם, מסעדן רגיל או שף רגיל שיש לו מסעדה, הוא כל הזמן גם צריך לבשל, כי אתה כל הזמן צריך לבוא לידי ביטוי, ואתה צריך לחדש, ואתה צריך כאילו לעשות, עכשיו עוד פעם, וזה גם זה לדעתי נובע מחשיבות עצמית, כי אתה חושב שהרלוונטיות שלך היא ביצירה המחודשת, כי כולם באים לשמוע אותך, ולראות אותך, ולהבין, אבל בפועל, שומע?
אני הרבה עם הבעלים הקודמים של הג'ירף, בחור בשם רימון, השראה מטורפת לכל מי שבתחום שלי, גם בכללי לעסקים. ובאמת, הרבה שיחות איתו, המון. ובסוף, בג'ירף, היית אוכל ג'ירף? בוודאי, גדלתי בהרצליה. אכלתם ג'ירף? מדהים. את שם בחמישי, לא? מחר. אז כאילו ג'ירף, אוקיי? זה או שאתה בן אדם של קיסרית, או שאתה בן אדם של צ'זה, או שאתה בן אדם של אפגנית, הנה בבקשה. אפגנית. בבקשה, הנה, לא, אחי. והסלט מלפפונים. מדהים, עכשיו לא אמרתי, לא תיאמנו, לא זה, אבל זה הגדולה של הדבר הזה. אתה בא לאכול אותו דבר כל פעם, ומה קורה כשאתה בא ופעם אחת אתה אוכל לא את המנה שלך, אתה יודע מה קורה? אתה מתבאס. לא, אתה לא רק, ברור שאתה מתבאס, אבל אתה אומר, תשמע, הייתי בג'ירף, משהו שם לא כמו שהיה, אבל זה לא נכון, לאף אחד, וזה גם אמירה שהיא כאילו מצחיקה, שאומרים, תשמע, הייתי, זה השתנה, לא, תאמינו לי, לאף אחד אין שאיפה לשנות המנה, או לשנות את זה, זה הפוך הוא הנכון, השאיפה היא לא לשנות כלום, שיהיה אותו דבר, ואז מתוך הדבר הזה, אני אומר, כשאתה כאילו מרגיש שאתה הספוטלייט, ולא האורח הוא הספוטלייט, אתה כל הזמן חושב שאתה צריך לחדש, צריך לבוא לידי ביטוי, כי אני שף, וכולם רוצים לשמוע את מוצא פי, וזה כאילו אני פאקינג מעניין מישהו, אחי, אני לא מחיה אף אחד, וגם לא הורג אף אחד. הנה, אתמול מישהו כתב לי, מישהו שהיה אצלנו, וגם זה מה שהוא כותב, שזה כאילו, זה מטריף אותי, אני עונה לכולם באינסטגרם, אני כאילו על הסושיאל וזה, הוא כותב, הייתי אצלכם 8 פעמים עם בת זוגתי, ולא אחזור אחרי הביקור של אתמול. מזגו לי יין חם, במידה קמצנית מאוד, וגם כשהתלוננתי למלצרית, היא אמרה לי שככה זה. ביזיון, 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 5 פעמים ביזיון. עכשיו, פה זה כאילו עובר איזשהו גבול, כי מה הקטע? 7 פעמים היית אצלי, לא טרחת פעם אחת אפילו לכתוב לי, נכון. אפילו טוב, אפילו לא להגיד לי, וואו, אני חייב להגיד, הייתי פה 7 פעמים עם הבת זוג שלי, המקום מדהים, אני חוזר כל פעם וזה וואו. בפעם האחת. פעם אחת, קיבלת יין קמצני, כן. שאני גם מקבל, אני מבין לגמרי את מה שהוא אומר. בחרת לדבר עם המלצרית, אפילו לא עם מנהל, לא ביקשת מנהלת, לא ביקשת בעלים, כלום. ועל זה, זה כל כך היה לך קשה, האירוע הזה, מספיק קשה בשביל לכתוב ב-11:30 בלילה לאינסטגרם, לגלול את האירוע הזה, כן. אוקיי? אז גם עניתי לו, אם אתה מרגיש שזה ביזיון, שבפעם השמינית שהיית, מזגו לך מעט יין, ועל זה אתה לא תחזור יותר, אז אני חייב להגיד לך, שהביזיון הוא אתה, לא אני, ולא המלצרית, כי 7 פעמים היית כאן, ואתה עדיין לא הבנת את המקום, ואנחנו אנשים אמיתיים, עם מוצר אמיתי, ברחוב אמיתי, במדינה אמיתית, עם בעיות אמיתיות, ועם צרות אמיתיות, וגם עם ימים אמיתיים של אנשים. כאילו גם אם המלצרית אמרה לך משהו, וזה בכלל לא הפרוטוקול, היא אמרה לך משהו, אוקיי? מה כאילו, מה קשה בדבר הזה? היית 7 פעמים. כאילו, למה אתה חושב שזה בסדר לשפוט משהו, אחרי 7 פעמים טובות, על פעם אחת לא טובה? אתה היית רוצה שישפטו לך על פעם אחת שבאת עם פרצוף תחת לעבודה, אתה היית רוצה שפעם אחת שאתה חוזר עצבני כאילו לבית, ישפטו אותך על זה, אתה רוצה שכאילו ישפטו את השירות שלך על פני פעם אחת אחרי מלא פעמים טובות? לא. אז תשחרר, אז כאילו גם זה גם בסדר לבוא ולהגיד כאילו, ועוד פעם, אני לא האישו פה, כן. סבבה? הוא האישו, אבל אם באת 7-8 פעמים והיה סבבה, אז תשחרר אותי אחי, אל תבוא פשוט, זה ממש בסדר כאילו. במקביל, גם המלצרית, אתה יודע, המלצרית קיבלה ושמעה ואמרתי והכל, אבל כאילו באמת, מה יש בזה? זהו, חותך את זה, עכשיו נעשה כזה קצת, כי קשה קצת זה. כן, וגם נעשה את זה עם מתכון וזה, מסודר, יהיה בסדר, כן? כן, נעשה מתכון, נכתוב את המתכון. יש, הדבר הזה עכשיו. המים עדיין לא רתחו. לא רתחו? לא נורא, לאט. אתה יודע, הסיפור הזה, זה מזכיר לי, יש איזו בדיחה, שסבא מדבר, זו בדיחה תורגמת מגרמנית, אבל גרמנית זה טוב, אבל סבא אחד אומר לבן שלו, אומר, תבין כמה העולם הזה לא הוגן. אתה רואה את הכפר שלנו. אני בניתי פה 20 בתים. אף אחד מעולם לא קרא לי, ההוא שבונה בתים. אתה רואה את הכנסיות האלה? אני בניתי 5 מהן. אף אחד לא קרא לי אף פעם על זה שבנה את הכנסיות. אתה רואה את היער? אני שתלתי 1000 עצים. מישהו פה בכפר קרא לי זה ששותל עצים?
אבל פעם אחת עשיתי סקס עם עז. בדיוק. זה. זה בדיוק, אתה מבין? בדיוק, אז אחר קוראים לו הזה שעושה זה, שמזיין עזים. אבל אני באמת חושב שהיה לי בפודקאסט, אני חושב בפרק, הפעם הראשונה שאירחתי, שאני חושב בפרק השלישי, אירחתי את יוסי גבני, הקומיקאי. ודיברנו על זה שכאילו, כשיש לך את ההפרעת קשב, אתה כאילו הדברים הרעים, מה זה עוברים מעליך? לגמרי. כאילו רבק, שחרר אותי, יש דברים כל כך הרבה, זה, אתה נתקע לי על מה? על יין, על זה, על זה. בדיוק. האובר דרמטיות הזאת של דברים. ואז אתה גם נסגר לזה. כי אם הוא היה כותב לי בדיוק את אותו אירוע, אבל תקשיב, היה לי נורא חשוב להגיד וככה. אני בא אליך, זה היה כיף לי, אבל היה דבר כזה, היית לוקח את זה הרבה יותר קשה. אחי, זה לא עניין שהייתי לוקח את זה קשה, הייתי לוקח את זה אותו דבר, כי בסוף, באמת, אני מתעסק בסוף, בגלל שאני לא מביא את עצמי, אני לא יוצר כל הזמן דברים חדשים וזה, ואז אני כאילו אומר, מתחיל לעבוד גם על אבל רוטב. איך, רוטב זה שנייה אחרי זה. רוטב צריך לחכות לזה, לא... לא, אתה כן, רק תשים, יותר גדול קצת. יותר גדול? טיפה. זה יותר גדול שיש לי. ומה נעשה, חמה מרווה? חמה... לא, אני אומר נעשה חמת ראסל חנות. סבבה? כי זה אחלה של תבלין. סבבה. אני חושב שהוא צריך יותר מקום. בא לי להתאבד מחמת ראסל חנות, אבל אני איתך, כן. אז אתה רוצה משהו אחר? מה פתאום, מה אני רוצה? אני אוכל, אני לא אוכל עכשיו. אז אם אני רוצה לעשות חמת ראסל חנות, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו נקלה את הראסל חנות על המחבת, ממש כמו שעושים קאצ'ו פפה, נוסיף טיפה מים, נשים את הניוקי, נשים חמה, נעשה אמולסיה, ובזה סיימנו. יאללה. אתה רואה? זה. קמח מים אושר. אותו דבר. מספיק. פשוט הריח של... זה הריח של הזה, מה שאמרתי לך מקודם. של הרסל, אני חולה על זה. זה הריח שאמרתי לך מקודם, אם יש פה חילבה, אם יש פה... זה בדיוק זה. זה... אתה בדיוק אמרת שאתה נשוי לתימניה. כן, ורוצה לשמוע משהו? אתה צריך כאילו אני אעיף לך את זה, כן? את המוח. אוקיי, תקשיב מה אנחנו עושים. אתה לא תאמין עכשיו מה דבר אליי. הנה, עכשיו אני אעשה לך. יש פה מים? לא, למלא מהבריטה. רק. זאת את. הוא אמר את זה בפחד, אני יודע שזאת את. אני יודע. הוא לא אכפת לו, הוא אמר לי לא, במה הם בברת פה הכי טעימים בארץ, אבל זה אשתי כאילו. הוא אמר ככה במילים האלה, יש לי זה בוואטסאפ. הרבה דברים זה שאני, על זה לא. לא, את האמת שזה קומקום יקר. אין דבר שקצת מלח לימון לא פותר. באמת. כולל זכרונות של... אפילו ברבנות יודעים את זה. תראה, אני צריך לך משהו שממש יעיף לך את המוח. יאללה, תעיף, אני הבאתי אותך בשביל זה, לא הבאתי אותך כדי ליהנות. והיום, במשחק שלנו, הודי או תימני. אני אראה לך תמונות של ילדים קטנים, אתה תגיד לי אם הוא הודי או תימני. ואז אני מראה לך תמונות, זה אומר לי, הוא הודי. צריך לא, תימני. לא, הוא הודי. צריך לא, אבל תראה, מגדיל לך, ויש לו קלצ'ניקוב, אתה אומר, אשכרה, זה ילד תימני, זה לא ילד הודי. ואז אני אומר לך, יש לי תיאוריה שלמה, תימנים והודים, אוקיי? זה אותם אנשים, אני לא יודע איך הם הגיעו, האלה לשמה, כאילו התימנים, איך ההודים הגיעו לתימן, אבל גם התבלינים שלהם, ואשתי תימניה, אז אני אוכל כל שבת, אני אוכל אוכל תימני. רק תוסיף על הכל חלב קוקוס, מרק תימני, יש בו חוואייג', סבבה? עכשיו, החוואייג' זה כאילו מה שיש באוכל הודי, מה שיש בכל הקערים, ויש בזה ציפורן, ויש בזה הל, ויש בזה פאקינג ג'ינג'ר, יש בזה הכל. גם זה, אוקיי? גם הדבר הזה, הוא פאקינג הודי, אחי. זה הודי. היית צריך לבוא ועכשיו, שנייה, ואחרי אני גם אראה לך משהו. יופי, זה מספיק. אז למה לקחנו מים? לא, מים זה למשהו אחר שאני אראה לך. רגע, להוריד באש? יש לך אומץ? כן, בינתיים כן, זה רק שהניוקי יהיו מוכנים, נזרוק את זה לזה וזה. חמה? חמה אנחנו צריכים, כן, עוד שנייה לזה. אתה שותה חלב? יש במקרר. יש גם חלב מרוכז, יופי, מעולה, אז בכלל טוב. תביא לי רק כוס. כוס, כן, כוס. אפשר בזה חם? אפשר, נכון? בחם, רגע חם, קח את זה. יאללה. אתה רוצה משהו שקוף? לא. לא. חלב מרוכז.
מוכנים שמה? כן? כן. יופי. יופי. איפה הסלחנות? הסלחנות, כאן. שים. עוד פעם. יופי. אתה הולך להכין לי צ'י? בול. אתה תראה שזה כאילו, אתה אומר, אשכרה. אשכרה. כאילו... אשכרה. צ'י. אני... אני אומר לך. תבוא כל יום, דרך אגב, המים רתחו לניוקי, אני אביא גם כפית. טוב, עכשיו צריך עוד קצת חלב. חלב ו- נביא? יש לך את החלב מרוכז. אפשר גם קצת חלב רגיל, אין בעיה, כי זה בקושי זז פה הזה. אז אני אביא חלב רגיל, בבקשה. יש לי חלב רגיל בבית רק כשאני מארח לפודקאסטים. אוי, יש גם שמנת. אנחנו טובים. יופי. חלב? שלא צריך. לא בטוח. כפית? אולי קצת דבש, יש לך נס קפה של פשוטות? של לא, פשוטים? אין לנו נס קפה. אין נס קפה? לא, אנחנו לא שותים נס קפה בבית. גברי? אתה אספרסו רוצה? יש לך אספרסו בטעם פקן אחי, מייפל. אתה לא מבין כמה מעט אני צריך. כאילו, ממש מעט. דבש? אני אשים ישר לפה. רגע, זה דבש כמהין, זה פחות כדאי. בדיוק מה שהצ'אי שלנו צריך. דבש כמהין? הבאנו את זה מאיטליה. שתבין כמה מעט, אני שם מהקפסולה הישנה שיש כבר בראש. דבש, הנה. זה דבש אורגנו, אבל לא מרגישים את האורגנו. לא בטוח שצריך, בוא נראה תכף. תודה. לא יאומן. כן, רק צריך עוד טיפה דבש וזהו. אבל כך, אחי, תראה. זה פאקינג צ'אי. לא, נשים דבש. כאילו זה פאקינג צ'אי. אתה חושב שזה? שיבואו אלינו ממשרד הדתות או משהו? או זה, על התימני או על זה? צריך להעביר את הפרק אצל עורך דין. מלח במים יש? יש. יש מספיק? יש, וואלה יש. אשכרה. כן, זה קצת, אתה יודע, זה קצת יותר זה. אחי, אבל זה ממש צ'אי. אשכרה. אפרופו, זה שם ראסל חנות עם עוף וזה וחלב קוקוס, אחי, זה פאקינג כאילו, זה קארי. כל הדברים האלה, אחי, כל האזור הזה, אני אומר לך, הוא כולו הודי. מטורף. עוד פעם, כאילו זה לא הדבר לעשות עם זה, אבל זה רק בשביל להמחיש. נתחיל להריץ יותר את הרוטב או שלא צריך? לא, הרוטב בסוף. זה... כשהם צפים? כן, כשהם צפים. מעניין מה גרם לך לרצות לעשות רוטב ראסל חנות. אני לאחרונה מכניס אותה יותר לרטבים, ואיזה טוויסט כזה מגניב, וגם כי לא הספקתי לעבור באושר עד לפני לקנות את הדברים שצריך כדי... מה צריך? מה? רק צריך חמה. כאילו זה יהיה טעים, כן? זה יהיה טעים, זה יהיה טעים. רוטב במלח. כן, מה עוד? מה אתה אומר? לא, תשמע, זה מטורף. הקטע עם הצ'אי, mind blowing. אוקיי. כן. אז היום אתה בעצם... גברי. בטירוף. לוקח את הנושא של, אני בנצי, יש לי הפרעת קשב, ואני יודע איך להפוך אותה למשהו, אתה רוצה לחמם את זה, אז זה כאן. זה נכון? אני לוקח את זה למקום שהוא לטובתי. כלומר, אתה אומר, זה, טובתי. במסעדות, היום אתה מנהל כמה עובדים יש לך? אני לא מנהל באמת, זה בדיוק העניין. יש לי שותף שהוא מנהל. אוקיי, אבל אז אתה כמה מסעדות יש לנו כרגע? אתה בא מאיפה? לא, אני כאילו הקטע המקצועי, אני עושה א' את העיצוב של המקומות, גם את העיצוב כאילו גרפי, גם את העיצוב פיזי, קירות, כל הדברים האלה, כאילו את הקונספט, איפה באיטליה אנחנו מתמקדים, גם ברמת פלייליסטים, כל הדברים האלה, תפריט, גם עיצוב וגם כאילו, אתה יודע, התפריט עצמו, מה נאכל, את הסושיאל אני עושה,
היום יש לי קצת עזרה, יש לי מישהו שמצלם, זה הפעם גם הייתי ממש מצלם בעצמי, ואת היזמות אני עושה, כל העניין של הפיתוח העסקי זה עליי, אבל עם כל זה נראה לי ממש בקטנה, אני לא מתפעל, שכאילו בסוף, מסעדה זה עסק תפעולי, אתה מבין? אז אם אתה לא מתפעל, כאילו... אז כמו בזוגיות, זה אתה גם... כמו בזוגיות טובה. כן. אתה אומר, אני צריך את הבן אדם הזה שיאזן אותי. חד משמעית. ויש לי את עומר, שהוא באמת הוא השותף הכי טוב שיכולתי לחשוב עליו. אתה רוצה רגע לחסות את זה עם המכסה שם, אם ירתקו יותר על זה? לא, זה פיקס, זה עוד שנייה כמו מוכן. יש לי את עומר, שעומר הוא באמת השותף המושלם, הוא משלים אותי, אנחנו ביחד 150%, זה אפילו לא 100. אז זה מה שאני עושה, אבל עוד פעם, אני גם עושה סרוויסים לפעמים כשצריך. אני לא אוהב את זה בכלל, אני כבר לא נהנה מזה גם, והסיבה היא שכשיש לך כבר הרבה על הראש, קשה מאוד ליהנות מהדבר הזה. קח אותי עכשיו לעשות סרוויס או להיות שקר במסעדה של חבר, אף על זה. כיף לי, אני לא רואה כלום, לא אכפת לי, כאילו זה לא זה. אבל בגלל שאני מעורב בכל כך הרבה פרטים בעשייה, אתה קולט אצלי צבוע. אין לי דברים שהם כאילו לא צבועים. כאילו, אני רואה את הצלחות, אני רואה את הכוסות, אני רואה את הזה, אני שומע את המוזיקה, שומע את הסאונד, אני רואה את התאורה, אני רואה הכל, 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 הכל. ואחר גם בגלל שאני כאילו שולט בכל הדבר, אז הכי קשה לי להיות מאחורי הפס. כי אני מרגיש שאני כאילו, יעני זה מטומטם שאני שמה. וגם, תשמע, זה סופר, סופר, סופר קשה לי, אני לא יכול להסביר לך אפילו כמה שזה קשה לי להיות בפס. אני מרגיש כאילו שאני גם לא נותן דוגמה טובה, ואני, קיצר, כן, זה כזה כל מיני דברים, אני פוגש את עצמי. אתה גם מאוד מודע לגבולות שלך. כן, ועם כל זה, אתה יודע, עדיין, מה אני אעשה? בסוף בחרתי להתעסק במסעדות, אז אני לא חף מהסרוויס, זה נופל עליי לפעמים, אבל אתה יודע, עוד פעם, באמת אני לא נהנה מזה כבר כמו שנהניתי בתור טבח פשוט. זה פחות כיף בקיצור. זהו, פחות או יותר. לא, תשמע, קודם כל זה כיף חמאה לחתוך לך? חמאה? כן, אתה יכול. תן, אל תהיה קמצן. זאת אומרת, המחיר מפוקח. רגע, שנייה. בוא נזיז את זה לכאן. את זה נשים כאן. עדיין אני חושב איך הגעת לצירוף הזה. אבל... אתה יודע משהו? ובואו זה יהיה אצלך בספיישלים. רגע, עוד לא? עוד לא? עוד לא. הייתי בטוח שאני יודע משהו. עוד לא, ונוסיף גם עוד טיפה מהנוזל. איזה נוזל? מהנוזל של בישול. כדי שיהיה לנו פה רוטב. יופי, תרתח, אחלה. אז היום ביום, איפה הפרעת הקשב שלך? אני לא פוגש אותה, היום היא בדיוק בנקודות האלה, שמעתי לך שמשרת אותי. אנחנו עכשיו עושים עוד מקום, אז יש לי מלא יצירה, אז כאילו, אתה יודע, להיות שנייה בתאורה, שנייה ברצפה, שנייה במטבח, שנייה בזה, כאילו גם עכשיו, בגלל השותפים שאנחנו עושים את זה איתם, זה פעם ראשונה שאני מתמודד נגיד עם אדריכל או מעצב, בחיים לא בניתי מקום לא עם אדריכל ולא עם מעצב ולא עם זה, אז כאילו יש אותם, אני כאילו גם מאוד מכבד את המקום שלהם, וזה שהם צריכים את הביטחון, כי לא עושים אף פעם משהו ביחד, זו שותפות חדשה עם אנשים חדשים מדהימים, אבל הם, אתה יודע, הם רגילים לעבוד בצורה מסוימת, ויש להם הרבה חוסר ביטחון, אם אני בא ועושה את זה בלי הליווי, אף על פי שבסוף, איך אומר השותף שלי אומר, אני דיקטטור חייכן, בסוף כאילו אני חמודי וזה, אבל בסוף הכל קורה דמוקרטורה אני אוהב לקרוא לזה. אין סוג של, אתה מבין, הכל חייב לקרות בדרך שלי, ככה פשוט הדברים זה. זהו, חמאה תמיד שמים בסוף, סבבה, זה סופר חשוב. טוב לדעת. כן, חמאה בסוף כדי שלא תישבר. ואיפה הנה זה. אני לומד פה, קודם כל זה מאפנט אותי לראות את זה. פשוט. אתה יודע משהו, דווקא הדברים הפשוטים? זה אין קשה מזה. אין קשה מזה, אנשים זה קשה להם. אבל זה הדברים הכי יפים. זה בטוח. זה צלחת משוק, מסן ג'מיניאנו? לא מסן ג'מיניאנו. איפה זה? נראה לי סן שקריאנו. לא. היינו באיזה שוק, סן חרטטיאנו? לא, בטוסקנה, היינו זה, אני נראה לכם חרטט אי פעם. שאלה. יש לנו פה מנה של מסעדה בקטע מפחיד. אחי, זה גם טעים.
עם הרסלחנות? נשמע לך. נו, באמא. נו, אז באמא. שאלה. תראה גם איזה פשוט. אבל זה היופי, איתך בנצי. הדברים הפשוטים זה הדברים... תראה איזה פשוט, אחי. פאקינג. וואו, טוב. זה ממש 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 מפתיע. מה אמרתי לך? כן. אז אתה אמרת. תכניס לזה... רגע, שמן זית יש לנו קצת? כי שמן חייבים זית טיפה. יש לנו כאן. נגיע. זה? כן. אתה רוצה... רגע, אני אתקלח לפני שאני נוגע בזה, אני לא הולך ללכת את הדבר. כן, זה... אוקיי. ככה, אחלה, זה יופי. מעולה, תקשיב, אתה מתישהו צריך לעשות לי מחווה אצלך. יאללה, לאכול, כפות. אבל תבואו לאכול, כאילו, גם כל מי שבזה, זה כאילו, זה חלק מהבובס, זה ושניצל תירס. כן, בובס משהו ושניצל תירס. אז על הדרך גם נגיד, נראה לי נסכם. תערוך את זה טוב, אבל כי זה יכול להיות גם קצת משעמם. אנחנו חשוב, נערוך את זה שתדעו. מדהים, אל תדאג, אנחנו נערוך את זה מדהים. אז קודם כל באמת, תודה רבה שהייתם כאן בנצי, המון תודה לך, אני מת אין עליך. עליך בעולם, אין עליך בעולם. תבינו איזה דברים יכולים לקרות משיחה כאילו באינסטגרם של איפה אתה ממליץ לי ללכת לעשות טיפול. חד משמעית, חד משמעית. וגם תדעו לכם, בגלל שאתם בטוחים שכולם עפים על עצמם וכולם זה, אתם תתפלאו שהרבה מהאנשים שאתם עוקבים אחריהם ולא מדברים איתם, כאילו תיגשו אליהם, אתם לא מבינים כמה רוב האנשים יותר נגישים ממה שאתם חושבים, באמת אני ממליץ לכם, זה גם אצלי בעולם כאילו שלי, כשאני מדבר עם אנשים שהם לא מהתחום שלי, אני נגנב מכמה אנשים כאילו נגישים גם, שזה לא הכל רק למראית עין, אז ממש. תעשו את זה. אם אתם שולחים לי הודעה ואני לא עונה, אז תציקו, כי לפעמים זה קשה להגיע להכל, אבל זה נכון, אוקיי? אל תעצרו, לפעמים יש אנשים שצריך לשלוח להם כמה פעמים, מה לעשות, החיים קורים, ובנימה זו, המון תודה, יש לי פה 4 מזלגות. צריך כפות. כפות, אוקיי. גם וגם. המון תודה לכם, ואנחנו נתראה בפרקים הבאים, אני מאמין שיהיו פחות טעימים.